פרידה קאלו. פרידה קאלו מתאימה לכל התנועות שאימצו אותה בעשורים האחרונים. לתנועות הלהט"ב, לתנועה הפמיניסטית, בעצם כמעט כל מיעוט מאמץ לו את פרידה קאלו שלו. במקביל, פרידה קאלו היא גם מוצר. פרידה קאלו עכשיו יש בארץ את התערוכה שנודדת ברחבי העולם, ובעצם מראה איזה מין פרידה קאלו כזו בתלת מימד, פרידה קאלו במציאות מדומה, פרידה קאלו שכמעט לא נשאר ממנה פרידה קאלו. יש לנו פרידה קאלו על כוסות של קפה, יש לנו פרידה קאלו גם על מצעי מיטה. פרידה קאלו היא בעצם דמות שהרבה אנשים שאפילו לא מתמצאים באומנות או פחות מכירים, מכירים משהו על הדמות הזו, הדמות הזו שיש לה גבות מחוברות בדרך כלל עם פרחים, דמות מאוד צבעונית. ומה שאנחנו נעשה היום יהיה בעצם לגלות את הפרידה קאלו בתוך הפרידה קאלו הזה, בתוך השם הזה. פרידה נולדה בתור מגדלנה קרמן פרידה קאלו, וכמו הרבה פעמים בדמויות כאלה אנחנו מכירים אותה כמעט, איך אומרים, זה נשמע מאוד פמיליארי, פרידה. היא נולדה במקסיקו, בכפר קטן, קרוב למקסיקו סיטי, ב-1907. ואם מישהו פה אומר לי, רגע, לא, היא נולדה ב-1910, זה כי פרידה קאלו, כמו הרבה אנשים יצירתיים, ולפי גם פה, בעצם יצרה שינויים בביוגרפיה שלה, לפי מה שהתאים לאותה מיתולוגיה פרטית שהיא בונה אותה. אביה גם כן הגיע במקור מגרמניה, ובמשך הרבה מאוד שנים הרווחה ההנחה שהוא היה יהודי. למה? בגלל שפרידה קאלו אמרה שאבא שלה היה יהודי. אז כמו שאני אוהבת לומר, אין דבר משתנה יותר מההיסטוריה, אין דבר קבוע פחות מההיסטוריה. והנה ב-2006 זוג חוקרים מחליט לבדוק האם אכן היה יהודי. לא, הוא היה לותרני. למה זה חשוב לנו? כי גם כאן פרידה קאלו בונה גם את העבר שלה, מעצבת את העבר שלה כדי ליצור את הדמות שהיא רוצה. היות ובמהלך חייה אנחנו נמצאים בשנים של להיות בקשר עם גרמניה הנוצרית, מה שהופך להיות יותר מאוחר גרמניה הנאצית, הוא בוודאי פחות סימפטי, והיא רוצה לחזק את מעמדה בתור אותה אבירה של מיעוטים, של אנשים שהם רדופים, של החלשים יותר בחברה. ואני עוד לא אמרתי שום דבר על העניין של המוגבלות הפיזית. הנה, גם את הפרט הזה היא משנה. אימא שלה באה גם ממוצא משולב, גם של העמים הראשוניים, זאת אומרת התושבים המקוריים של דרום אמריקה, של מקסיקו, ביחד עם ספרדים, אותם כובשים ספרדים. זאת אומרת, יש לה כבר שהיא נולדת איזושהי ביוגרפיה מאוד מעניינת, מורכבת, ההגירה מן העולם הישן לחדש. אבא שעוסק בצילום, והצילום יהיה לנו פה חשוב, אנחנו נחזור כמה פעמים לעניין של הצילום, גם בגלל זה שזה מעצב את האופן שבו היא רואה את העולם, את הדרך שבה היא מתבוננת, את הכלים שאיתם היא יוצאת, והאימא שבאה עם אותו, עם אותה מורשת מקסיקאית מאוד מאוד חזקה.